היי גלי, יום הולדת שמח, בת מצווה שמחה, המון מזל טוב. אני מאחל לך שתמשיכי לגדול יפה, וכל פעם שאני רואה אותך את עוד יותר יפה ויותר חכמה ויותר חמודה ויותר גדולה. מקווה לראות אותך קודם כל כמה שיותר וכמה שיותר פעמים וליהנות ממך וליהנות לבלות איתך. שתמשיכי ככה לגדול יפה ולהיות כזאת חיובית ומצחיקה וחמודה, ומקווה לראות אותך עוד ועוד פעמים וכמה שיותר עם כל המשפחה וגם רק אנחנו. וזהו, תהני מהיום, מהבת מצווה ומהשנים האלה של החטיבה ושל התיכון עוד מעט, וזהו, שיהיה המון המון מזל טוב, ואני אוהב אותך מאוד. באמת. זהו.